שלום קהל נכבד. שלום לכולם, אנחנו מגיעים לאירוע של פעם בחיים, לכבוד הרשב"י, הלא רבי שמעון בר יוחאי. כ"ב בכסלו, ב-22 בדצמבר, תהיו שם. היכל מנורה, יד אליהו תל אביב, מדליקים את ההיכל. אחים ואחיות יקרים, התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי מזמין אתכם באהבה גדולה לאירוע שלא היה כמותו מעולם. אתם הקשורים בלב ונפש לתנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי מוזמנים לאירוע ההיסטורי לכבוד הבניין הגדול והקדוש שמוקם לכבוד הצדיק בימים אלו. מחירת הכרטיסים מסתיימת השבוע, התקשרו בהקדם. ברוכים הבאים.